ואני אסיים לכם במאמר נפלא על בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה. המדרש אומר, טוב שם משמן טוב ויום המוות מיום היוולדו. אז כולנו מבינים ששם טוב זה הרבה יותר טוב משמן. כמה עולה שמן? 15 שקל משם טוב? מי בכלל משווה? מה שלמה, איזה חוכמה אמר שלמה המלך שאמר דבר כזה? ובכלל זה לא מין במינו, כי שמן זה חומר ושם טוב זה רוחני. אז מה זה טוב שם משמן טוב יום המוות מיום היוולדו? אומר המדרש, שמן טוב זה מקיטון לטרקלין, שם טוב זה מסוף העולם ועד סופו. שמן טוב שמים על מת מבאיש, שם טוב שמים על מת לא מבאיש. טוב שם טוב של חנניה מישאל ועזריה, משמן המשחה של נדב ואביהו. מה אומר המדרש? אומר המדרש ככה, שמן טוב, ריח, זה מקיטון לטרקלין, אדם מתבשם, אז לאן זה מספיק? עד מפה עד לשם, מריחים אותו, וזהו, זה הריח הטוב שיש לו. אבל שם טוב, זה מסוף העולם ועד סופו. פקע שמה, ויהי שם דוד בכל הארצות. ושמן טוב, שמים על מת שהוא מסריח, סופו שגם הוא מביש. אבל שם טוב כמו אליהו הנביא שגהר על הנער, אז לא רק שהוא לא מביש, הוא מחיה את המת. וחנניה מישאל ועזריה שקנו את שמם הטוב על ידי זה שמסרו את נפשם שלא לאכול מפתבג המלך ולא להשתחוות לצלם, הם שזכו לקנות שם טוב בעצמם ויצאו מתוך הכבשן אש חיים. ואילו נדב ואביהו שהם נמשחו בשמן המשחה נכנסו למשכן ויצאו שרופים. אז רואים חתו, אז עכשיו רואים, מה רואים? רואים שהמדרש גם כן מבין שלא מדובר בשמן רגיל אלא בשמן המשחה, זאת אומרת שמן שגם הוא במהותו רוחני, אז זה כבר מין במינו, אז לכן המדרש מעמיד את זה בשמן המשחה. אבל עכשיו בואו נבין מה הוא אמר המדרש. המדרש מצייר לנו שלושה ציורים. על מה? הוא אומר, יש שמן טוב ויש שם טוב. מדובר בשני צדיקים. אחד שהוא נקרא שמן טוב, הכוונה שיש לו ייחוס, כמו אחד שנולד לאבא כהן והוא נהיה כהן, או אחד שנולד לאבא קדוש ונקרא בנן של קדושים, זה נקרא שיש לו ייחוס, הוא נולד כבר עם ייחוס, זה נקרא שמן טוב, צדיק שנקרא שמן טוב. יש צדיק אחר נקרא שם טוב, הוא אין לו ייחוס, אבל הוא בנה את השם שלו, והשם שלו זה עצמיותו ומהותו, הוא בנה את שמו בעצמו. עכשיו יש לנו שני צדיקים שווים במעלתם ובגדולתם, אחד קוראים לו שמן טוב ואחד קוראים לו שם טוב. אומר שלמה המלך, טוב שם משמן טוב. למה טוב? אתה אומר ששניהם באותה מעלה, שתיהם באותה גדולה, אז למה אחד טוב מהשני? הוא אומר, מתי ייבחנו? ייבחנו בשעת הניסיון. איפה? ביראת שמיים שלהם. נתחיל. דוגמה ראשונה מביא. שמן טוב זה מקיטון לטרקלין, נכון? אז מה זה אומר? שבעל היחוס בסביבה שלו ריחו נודף, ייחוסו חשוב, הוא מוערך. אבל אם תוציא אותו חוץ לסביבתו, הוא לא יוכל לעמוד בניסיונות. הוא רגיל לסביבה שלו, ובסביבה שלו באמת הוא שומר על ערכו. אבל אם תוציא אותו למקום אחר רחוק, קח אותו לשיקגו, ללוס אנג'לס או למקום אחר, הוא לא יחזיק מעמד. בעוד שאם תיקח את בעל השם טוב, הוא ריחו ושמו מסוף העולם ועד סופו, אומר המדרש. למה? איפה שלא תשים אותו,
זוהי מהותו וזוהי עצמיותו, היא לא נקנית מאחרים, אלא היא קניין בו בעצמו, ממילא זה הוא בכל מקום. בזה ודאי שהוא עדיף יותר מהשמן טוב. דוגמה שנייה, אם אתה לוקח את בעל השם טוב, האדם המיוחס הצדיק הזה, בנן של קדושים, ואתה שם אותו על מת, מי זה מת? רשע, כי לא אחפוץ במות המת, רשעים בחייהם קרויים מתים. אם תשים אותו עם רשע, הוא יחליף את דעתו, הוא לא יוכל לשבת עם אחד אפיקורוס וזה, הוא ישבש אותו בשאלות שלו, בקושיות שלו, בכל מיני דברים. הוא לא רגיל, הוא רגיל להיות טהור וקדוש, לא שומע דברים זרים וכל מיני שטויות. ואם הוא יצטרך להיות בזמן מסוים בסביבה של כאלה, הוא לא יישאר במעלתו. בעוד שמי שיש לו שם טוב, לא רק שאם תשים אותו על מת הוא לא מבאיש, אלא הוא מחזיר אותם בתשובה. למה? כי זו מהותו ועצמיותו, אז הוא מחיה את המת. דבר שלישי, המסירות נפש של חנניה, מישאל ועזריה, כמו שאמרנו, שהיו מוכנים למות ולא לעבור על דברים שהם לכאורה לא איסור דאורייתא, כגון להשתחוות לצלם רק לפנים, או לאכול פטבג המלך, שזה סקונס נפושס, כמו שאומרים, כן, פיקוח נפש, והם לא הסכימו. מכל מקום, השם הזה שהם קנו במסירות נפשם, הוציא אותם מתוך האש חיים. ונדב ואביהו, שקיבלו את הכהונה והכל מהבית, כמו שאומרים, ולמרות שהם היו גדולים וקדושים במה? יותר ממשה ואהרון, והשם נקדש בהם, אבל היה להם שם איזה בעיה, ככה אמרו חכמים, 13 בעיות שהיו בהם, שהיה בהם מיעוט ענווה בלשון הנקייה שגרמה. אחד מהם שהם אמרו, אנחנו מי יכולה להתחתן איתנו? מי יכולה להתחתן? אנחנו בעמד כזה, מי תחתן איתנו? והם לא נשאו נשים. ועוד כמה דברים שאמרו חכמים, נכנסו שתי יין וכל וכל וכל. שלוש עשרה דברים מצאו בהם חכמים. שלוש עשרה דברים מצאו בהם חכמים. שלוש עשרה דברים. שלוש עשרה דברים. תקרא בחכמים זכרונם לברכה. בקיצורם, המכנה המשותף בהם, שהיה בהם מיעוט ענווה קצת, ושמה הם לקו. מכל מקום, הנקודה היא כזאת. המדרש בא ואומר לנו, על הפסוק ראו, קרא השם בשם, בצלאל בן אורי, בן חור למטה יהודה, אמר משה לעם ישראל, תראו מה הקדוש ברוך הוא מסתכל. הקדוש ברוך הוא לא מתפעל ביחוס. הוא לא מתפעל איפה אתה לומד, איפה למדת, מי אבא שלך, מי סבא שלך. הוא לא מתפעל הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, תראה לי את השם שלך. מה השם שלך? מה השם שלך? השם שלך פקע בכל העולם. השם שלך יצא כמו דוד בכל הארצות. מה השם שלך? מה המהות שלך? איך מכירים אותך? מי אתה? ראו, קרא השם בשם בצלאל. אחר כך, בן אורי, בן חור, למטה יהודה. אחר כך היחוס. קודם כל השם. מי אתה? עבדת על עצמך? לאן הגעת? זה המבחן שלנו, רבותיי. אין מבחן אחר. כל אחד צריך לצאת מפה עם שם. אבל אתם לא יודעים להעריך כמה אתם יכולים למלא. לא יודעים להעריך. לא יודעים להעריך. לא יודעים להעריך. למה? אדם שמבזבז זמן, הוא לא יודע להעריך מה נתן לו הקדוש ברוך הוא. המבחן זה אם אתה מבזבז זמן. לא משנה מאיזה סיבה. אם אתה מבזבז זמן, אתה חסר דעת. כי לאבד חיים זה חסר דעת. המאבד עצמו לדעת. מה לי מאבד? קצת זמן? מה לי מאבד את כל הזמן? זמן זה זמן. בזמן קונים חיים?